לפני שישה שבועות פרסם ברשתות רותם חתואל כי הוא עבר ניתוח והוא סיים את העונה. בואו נבין מה היה שם. אז היום אנחנו יודעים שהניתוח שרותם עבר הוא ניתוח לבקע ספורטאים. אבל בקע ספורטאים הוא בכלל לא בקע. וכדי להבין בואו נתחיל מהגדרה של בקע. בקע או קילה מוגדר כיציאה של רקמה מהמקום האנטומי שלה אל מחוץ לרקמת שריר. הרקמה הכי נפוצה שגורמת לבקע היא המעיים, ובדרך כלל היא יוצאת או דרך שרירי המפסעה או דרך שרירי הבטן התחתונה. בבקע לרוב נראה בליטה, יציאה החוצה של חתיכת המעיים מהשריר עצמו, ולעיתים זה יכול להיות אפילו מסוכן אם יש בקע קלוע, כלומר החתיכה מהמעיים תקועה שם מחוץ לשריר, וזה יכול לגרום לזיהום או נמק. רוב הבקעים יכולים להיות מטופלים בפיזיותרפיה, כלומר חיזוק האזור ועיצוב. ובכך למנוע את ההחמרה של המצב. אבל במידה וזה לא עוזר, ניתן לבצע ניתוח לתיקון המצב בעזרת תפירה ורשת להגן על המקום. בקע ספורטאים הוא שונה במהותו, למעשה אין פקיעה של רקמה החוצה. למעשה הוא נקרא ככה רק כי זו גם פציעה ברקמות רכות באזור המפסעה. הפציעה עצמה היא בעצם סוג של דלקת כרונית בין השרירים, גידים, באגן, לבין החיבור שלהם למפסעה, לפיוביס. אז כאמור, רוב הפציעות הן בבטן התחתונה, בשרירי האובליק, או בשרירים המקרבים של הירך. הפציעות נגרמות בעצם או מתנועה אחת חזקה מדי שגורמת לפציעה, או מתנועות חוזרניות. הפציעה הזאת מאוד נפוצה בענפי ספורט שיש בהם תנועה סיבובית ושינוי כיוון בכוח מתפרץ מאוד חזק, כמו כדורגל, כדוריד, הוקי ואפילו ריצת משוכות. חשוב להבין כי הפציעה הזאת מאוד כואבת, לרוב יהיה כאבים חזקים בהפעלת השריר הפגוע והם יוקלו מאוד במנוחה. לאורך זמן וללא טיפול נכון המצב יכול להחמיר והחולשה של הרקמות באזור יכול לגרום לבקע אמיתי. האבחון יהיה בעזרת סיפור המקרה, פלוס בדיקה פיזית של מגע והתנגדות לשרירים המדוברים וכמובן שניתן לאשר בעזרת MRI או אולטרסאונד את המקרה. למעשה הקהילה הרפואית כבר די נמנעת מהמושג בק הספורטאים, והמונח היותר מתאים הוא אתלטיק פיובלגיה. וכמו רוב הפציעות, הטיפול מתחלק לניתוח ושיקום שמרני. הטיפול השמרני בפיזיותרפיה יהיה בשלב ראשון מאוד זהיר ורגיש. המקום יהיה מאוד דלקתי וכאוב ולכן בשלב הראשון מתרכזים בשרירים מסביב כדי לשפר את זרימת הדם ובעצם להקל על תהליך הדלקת באזור. בהמשך הטיפול יתרכז בתרגילים לחיזוק ויציבות האזור, בעיקר תרגילים אקצנטרים, כלומר הפעלת השריר תוך הערכה שלו. בדרך כלל תוך חודשיים המצב מאוד ישתפר והכאבים יידחו כמעט לגמרי או לגמרי. אבל במידה ואין יתקדמו ניתן לשקול ניתוח לתיקון הרקמה הפגועה. בהתאם לאזור הפגיעה המנתח יחליט אם לפתוח את המקום לגמרי או לעבוד בשיטת אנדוסקופיה. בשיטה הזאת עושים שלושה ארבעה חתכים קטנים ועובדים עם מצלמה בעצם. אחד הפתרונות הניתוחים המקובלים כיום היא הצבת רשת במקום. כלומר, מצד אחד הרשת מחזיקה שלא יהיה בקע, מצד שני היא עוזרת לגידים בעומס. הרבה פעמים במהלך הניתוח המנתח יבחר לעשות אינגוינל נוירקטומי. בהליך הזה חותכים את העצב שמוביל לאזור ובכך מפחיתים את הרגשת הכאב באזור. השיקום מניתוח הזה הוא סביב שלושה חודשים. אבל חתואל בחר בדרך אחרת. השיטה הניתוחית היותר מתקדמת נקראת מוסטשובק מינימל ריפר. היתרון שבניתוח בשיטה הזאת היא כניסה מינימלית לאזור ופגיעה מינימלית ברקמות, וככה זה עוזר לתהליך ההחלמה להיות מהיר יותר. בנוסף, בשיטה זאת יש פגיעה מינימלית בעצבים, מה שיכול לגרום להפרעות בתחושה באיבר המין. בשיטה של דוקטור מוסטשובק גם השיקום מאוד מאוד מתקדם. הוא מגיע לעד חודשיים ואף היו מקרים שספורטאים חזרו תוך שבועיים לפעילות מלאה. במשך עשר שנים דוקטור מוסצ'ווק פיתחה ושכללה את השיטה שלה וכיום יותר מ-27 אלף ספורטאים מקצועיים עברו את הניתוח שלה. והחדשות הטובות שהניתוח הוא בעלי אחוזי הצלחה משוגעים. מחקרים מראים כי לאחר הניתוח הסטנדרטי אחוזי החזרה למגרש הם סביב 90% לעומת הניתוח של דוקטור מוסצ'ווק שהוא סביב 97%. למרות התוצאות המאוד מרשימות תמיד ההמלצה תהיה להתחיל בפיזיותרפיה. במידה ואין הצלחה בפיזיותרפיה, תמיד ניתן לגשת לניתוח. החלוץ בין ה-25 של הפועל באר שבע חווה עונת פריצה מדהימה עם 11 שערים והוא היה חלק בלתי נפרד מהריצה של הפועל באר שבע לאליפות. ואני בטוח שמה שחתואל רשם יתגשם. I will come back stronger. בהצלחה.